סוגרים תרחישים. ניחא, זרקה. אז קוראים לי מאיר ברבי, אני בן 62, אני זמר, אני מוזיקאי, מנגן, שר, מופיע בכל חלקי הארץ. מעבר לזה, אני פה טכנאי הקלטות בבית חינוך עברים באולפן. כשאני שומע זעקה, בבית אין לי שום בעיות, אני הולך למרחב המוגן. כשאני בבית חינוך עברים, גם כן, אין שום בעיה, כי אני מכיר את המקום הזה מגיל 6. אבל כשאני בהופעות, אז באמת החבר שנוהג ומסיע אותי, אני בעצם ממנה אותו להיות המלווה שלי למרחב המוגן. אם אני הולך להופעה שלי לבדי, אז אני תמיד בודק אם יש מרחב מוגן ואיפה הוא. אם אני יודע ללמוד את המסלול לבד מהר בצורה יעילה, אז אין שום בעיה. ואם לא, אז אני פשוט מבקש ממישהו שיהיה בהיקון ויזכור ללוות אותי למרחב.